לא, סליחה, כי האדם לא באמת מפחד. אז פה אנחנו לוקחים, שנייה, פה אנחנו לוקחים בן אדם שמפחד להרגיש כאבים. הוא אומר, אני מפחד, לא מפחד בשביל, הוא לא רוצה להרגיש כאבים. אוקיי, בוא נראה באמת, ואני אומר שהוא לא יודע מה הוא מפחד. אז לא, הוא לא מפחד, הוא לא רוצה להרגיש כאבים. אז לא, הוא לא יודע מה הוא מפחד. אני נראה לך שהוא לא יודע מה הוא מפחד. כן, אז אדם שלא, ולכאורה נדמה שהוא כן מבין ממה הוא מפחד. אך לא כך הוא הדבר. כי? כי מי שיבונה קצת יראה. קצת. קצת, קצת, תתבונן קצת, לא אומר זה, קצת. כן, כי מי שיבונה קצת יראה. כי האדם באמת, כי האדם לא באמת מפחד מכך שהוא ירגיש כאב. אז קודם כל שנייה, כי מי שיבונה קצת יראה שהאדם לא באמת מפחד מכך שהוא ירגיש כאב. אתה לא מפחד מכך שתרגיש כאב. כי? כי מה אכפת לאדם שהגוף שלו ירגיש כאב? והאדם הוא לא סתם משוגע שהוא מפחד בלי סיבה, אלא יש סיבה. מדוע האדם מפחד להרגיש כאב? והיא, משום שאדם לא רוצה להרגיש כאב, והאדם לא מפחד... שנייה. עכשיו, למה האדם מפחד להרגיש כאב? מה אכפת לך שהגוף שלך סובל? אתה יודע למה אתה לא רוצה להרגיש כאב? למה אתה מפחד להרגיש כאב? בגלל שאתה לא רוצה להרגיש כאב. גם כל זה בכלל לא משנה הכאב. זה משנה שאתה לא רוצה את זה. תמיד יש צורה של מציאות שאני לא רוצה אותה. לכן אני מפחד ממנה. זה בכלל לא משנה הכאב. משנה שאתה לא רוצה את צורת מציאות. פחד נובע מהי רצון, תורן. אתה מפחד מ-X, בכל שאתה לא רוצה אותו. לא, כן. המציאות בכל אופן תהיה כמו שהיא. אז זה או שאני ארצה אותה או שלא. השאלה למה אני לא רוצה אותה. או למה שאני כן ארצה אותה. זה אותו שאלה. אבל יש מציאות שאני לא רוצה. אני יכולה לא לרצות מציאות מסוימת. אבל המציאות הזאת אני ממש לא רוצה, זאת אומרת, כן, כאב. זה ממש סובלת, זה ממש סובלת. אני אגיד, תשים לי פה, לא יודעת מה, דברים קשים, לדעת מה שיהיה פה קורים, אין לי בעיה. עד שזה לא מגיע לרמה של, אתה מבין? כאילו, יש... אז יש דברים שאת סובלת קצת, ויש דברים שאת סובלת הרבה, נכון? אז אנחנו פה רוצים לרפא אותך, שתהיה אלוהים, ותתרפי. ההרגשה שלי אליה... כן. שפשוט הבן אדם לא מבין, הבן אדם בהתחלה תפס מעצמו, חושב שהוא ביג דיל. ואז אם הוא היה מבין כמה הוא אפס באמת, אז אולי היה עבור מכל הצרות. אולי. יש פרספקטיבה. איך תדע? צריך לבדוק. אם תלך עם זה עד הסוף. כן. אני אומרת שיש פרספקטיבה מסוימת, שבאמת יש את המציאות, שהיא אינסופית, ואנחנו כאלה קטנים. אני אומרת, באמת, מצד מסוים. ואז להגיד, אוקיי, או שאני ארצה את מה שקורה, או שאני אלחם כל החיים שלי, עד שבמדם מבין שהוא הכל באיזה... הקטע הוא שאם זה היה האמת... אם כל האמת כולה הייתה מסתכמת בכך שאתה מאוד קטן, או שתקבל את זה שתסבול, אז זה היה מנחם. אבל זה לא כל האמת, אתה בתוכך תמיד אומר, מבין שלא, אבל יש משהו יותר טוב, לא יכול להיות שבזה זה מסתכם. נכון, אבל זה צעד בדרך להבין שאני רוצה את הכל באמת ולכתחילה. בפשיטות, בפשיטות. אם אדם יבין את זה, אז להבין... כן, אבל אם לא... לא, עד שהוא לא, עד שזה, תבין את האמת, תחפש. בסדר, זה דרך להגיע לשלמות, אני אומר, אבל בגדול, אם בן אדם היה שם... אי אפשר להגיד לו, תאחז במשהו. לא, לא להאחז, אבל גם באופן מסוים תסתכל, כאילו, אתה נלחם ממציאות שאתה לא יכול להילחם בה, אתה... אבל אתה לא בטוח שאתה לא יכול, אבל אתה לא בטוח שאתה לא יכול, א' כל, ב' כל, יש בתוך אחת תחושה שאתה כן יכול, כי אתה כן יכול. אם היית לא יכול בשלמות. כי אתה כן יכול, כי אם באמת היית רוצה, לא היה שום רע בעולם. כי אתה כן יכול, אתה אלוהים, אתה עושה את זה, אתה לא יכול להגיד לאלוהים, תקשיב, תבין שאתה לא יכול. אבל אני אלוהים, אני לא יכול להבין שאני לא יכול. אתה זגזג. נכון, אתה יכול, עד שאתה מגיע לזה שאתה רוצה את הכל מלכתחילה. זה היכול הכל. נכון, אבל אתה צריך לברר מה האמת. מי שולט במציאות, מי שולט ברצון שלי, מי שולט, מה שולט, איך זה עובד המנגנון. תבין, לא תסבור. אני שומע לפעמים על הקטע הזה שרואים מבורם משם, וזה כאילו, לא, קבל ככה וככה את זה על עצמך, מה שהמציאות רוצה, מתאים לי. עכשיו זה בא ממקום של כפייה, ממקום של... אין כפייה, אתה לא רוצה את זה, מה זאת אומרת? לא רוצה, מה? אם אתה מבין, אם אתה מבין את זה באמת כמו שאתה מבין את הדברים אחרים, זה כמו תעשה דמיון מודרך. זה כמו נגיד לך לדוגמה. זה כמו נגיד תעשה דמיון מודרך. נגיד עכשיו האש שורפת אותך, נגיד לך תחשוב שאתה האש. אבל אני לא האש. מה אני חושב שאני האש? אני לא האש. זה בדיוק מה שאני אמרתי בדיוק לאיזה מישהו. או תחשוב שזה לא קורה. מה אתה אומר? שהוא אומר כאילו שהוא רוצה לאהוב מישהו יותר כמו שהוא. אבל אתה לא הוא. איך אתה יכול לאהוב אותו כמו שהוא? גם הוא לא אוהב את עצמו. גם הוא לא אוהב את עצמך. אם אתה תבין באמת למה עוקפים משהו זה, אז אולי שזה אמר מישהו משהו חכם בפייסבוק שאמר שאני דן את האנשים לקו זכות ואנחנו נסביר מי יכול לדון לקו זכות רק מי שמבין למה אנשים עושים את מה שהם עושים אלוהים יכול לדון אותך לקו זכות
הוא לא יכול לבוא לך בתלונות, הוא אלוהים, הוא מגיד, זה אתה פושע. הוא אלוהים, לא, לא יכול להגיד, אתה פושע, זה לא, זה אני עשיתי שהוא יעשה. רק כשאתה מבין שאתה אלוהים, רק אז אתה דן את כולם לקו זכות. של מי הבחירה, סוף השנייה? שלך. כן, אבל זה פרק אחר. אבל שנייה, עוד דבר. עכשיו, שנייה. נגיד שאני דן מישהו לקו זכות, כי אני יודע שהכל מאלוהים, בסדר? כשאתה אומר, דן לקו זכות, מה הכוונה? הכוונה לא שופט אותו לרעה. לא אומר, הוא פושע או זה או זה. עכשיו, אבל בנוסף לזה, איך אני עוזר לבן אדם שהוא ידון את עצמו לקו זכות? על ידי זה שאני גורם לו להבין שהוא אלוהים. ואם הוא יבין שהוא אלוהים, הוא יהיה מעל השיפוטיות של הטוב והרע, ואז יהיה לו הכל טוב. או שהוא יהיה הכי שיפוט שיש. הוא יכול להיות. לא, מעל השיפוטיות של הטוב והרע הנפרד. אוקיי. אם הוא יכול ככה, הוא יכול גם להגיד. רגע, אז בוא נמשיך. זה האדם לא מפחד. עכשיו את המשפט הזה, מעל השיפוטיות של הטוב והרע. הנפרד. אין לך שיפוטיות, אבל אחרת. מה? יכול להיות הכל. כן, זאת הדבר. לא, אמרתי, בנפרדות, ויכול להיות הכל, אבל מעל ה... אכפתי מה קורה איתך בנפרדות. מה עכשיו בנפרדות? הלאה, והאדם לא מפחד מהכאב עצמו. איפה אני? 212 למעלה. אה, אוקיי. והאדם הוא לא סתם משוגע שהוא מפחד בלי סיבה, אלא יש סיבה מדוע האדם מפחד להרגיש כאב. והיא משום שהאדם לא רוצה להרגיש כאב. והאדם לא מפחד מהכאב עצמו, אלא האדם מפחד... ולא רוצה שהמציאות תהיה שונה ממה שהוא רוצה. זאת אומרת, ההתנגדות לרצון בעצם. והאדם לא מפחד משום דבר כלל, מלבד מהפחד של האדם שרצונו יתמלא. שרצונו? לא יתמלא. כל פעם פספס כאן לא. כן. כי לאדם לא באמת אכפת, אולי אני לא רואה את זה. כי לאדם לא באמת אכפת משום דבר, מלבד ממילוי רצונו. הבנתם? בפשיטות. כן. כן. ואמא שמפחדת שלא יקרה שום דבר רע לילדים שלה, ושהיא חושבת שבאמת אכפת לה מהילדים שלה, גם היא נכנסת לקטגוריה של הטיפשים. למרות שגם בלי זה, רובם ככולם שייכים לקטגוריה זו. רגע, רגע, היום הרגשתי משהו, הבן שלי התקשר אליי, והוא אמר לי שהוא בצבא, ובאמת, עד שהוא לא התקשר... מה, אתה עושה אישור שאתה טיפשה? כן, אני רוצה להביא לי, כן, רוצה להגיד... ולא, עלה לי רגש, בלתי נשאר, אני לא יודעת מאיפה הוא בא, שוואו, איך אתה חייב לבחן? התחלתי לדאוג לו ברמה אובססית, כל מה חשבתי עליו. השאלה אם חשבת שאת מרחמת עליו, זאת השאלה. אם את מבינה שאת מרחמת על עצמך, אז את חכמה. אם את נגיד הורגים את הילד שלך, את אומרת לא, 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 לא. אם את חושבת שאת מרחמת עליו, זה אומר שאת טיפשה. לא מרחמת עליו, אני... על עצמך, תראה, קשה לראות אותו סובל, זה הכל. נכון. בסדר? ולא רוצה לראות עצמי סובלת אם יקרה לו משהו. נכון, נכון. נו, אז מה אני עושה עם זה? חכי. זה פתאום הופיע לי גם, איך, מאיפה זה נחת עליי, הדבר הזה. זה נחת עליי פתאום. איך יש נפרדות, מאיפה זה בא? אז זהו, אז אני השתגעת עם זה, זה נחת עליי פשוט. ומה אני עושה עם זה? עד עכשיו זה מציג. אם תבין עם איפה זה בא, זה לא... אז שאלות למה, מה, מו, מי? הנה, אני פה, בגלל זה באתי לפה. טוב, משום? כן, אז למה האמא שחושבת... שאכפת לה מהילדים שלה גם היא נכנסת לקטגוריה של הטיפשיים, משום? משום שאותה אברך מניעה שנדמה לה שמאוד אכפת לה מהילדים שלה, לא באמת אכפת לה מהם כלל. אלא, אבל... לא באמת אכפת לה מהם כלל. כן, לא באמת אכפת לה. אבל כן אכפת לה מעצמה ומהרצון שלה. שהוא לא רוצה שיקרה משהו רע לילדים שלה. והרצון עצמו קיים מסיבות שונות, כגון שהאם חווה את הפגיעה בילדיה, כפגיעה בה וכיוצא בזה. הכל סובב. בעצם אתה אומר שאתה אומר בעצם סוג של קליפה, כאילו מרגישים איזה משהו בכלל, שהוא לא, לא אמיתי, אתה ספר על עצמך סיפורים, כאילו אני אכפת לי מהילדים, מההורים, השכנים, אכפת לך מהרגשות שלך, אכפת לך מזה שהלכת יחול לך את היד, גם זה סוג של ילדים, אכפת לך לא מה, אכפת לך שלא יקרה נגד רצונך, מה אכפת לך מה זה, מה יש לך מה קורה ליד, מה של היד, אתה לא רוצה שלך, שאתה תרגיש רע, והכל סובב, והכל סובב סביב, זה גם, באמת, גם זה הסיבה שבאנשים מביאים ילדים, זה הכל, מה... שמה הם? לא מביאים? אני רוצה מאוד ילדים, אני רוצה מאוד לסבול, לקום בלילה, לחתל אותם, וזה ציפורי. אז למה מביאים? למה שאתה מפרדת? והכל סובב... זאת השאלה. זה סיבה, יש לי דווקא זה, משמעות. והכל סובב? והכל סובב סביב הרצון של האדם עצמו. שהאדם לא באמת מפחד שיקרה לו משהו מסוים. אלא מהות הפחד היא שאדם מפחד מכך שהמציאות תהיה שונה ממה שהוא רוצה שהיא תהיה. ולא אכפת לאדם תחושת הכאב, ולא אכפת לאדם זה שהוא לא רוצה להרגיש את הכאב.
ולא אכפת לאדם תחושת הכאב, אלא... אלא אכפת לאדם זה שהוא לא רוצה להרגיש את הכאב הזה וכיוצא בזה כל פחד אחר. יפה. אז קודם כל, קודם כל אתה לא מפחד משום דבר, מלבד מכך שיהיה משהו שאתה לא רוצה אותו. רגע, רצונות. מה אתה מפחד? שלא יקרה משהו שאתה לא רוצה אותו. זה כל הסיפור כולו. הדוגמה, כמו שהוא אומר... ואם עוד לא הבאת, אתה גם טיפש. אם אתה במצווה ודורכים עליך, ואתה רוצה את זה, סבבה. נכון, לדוגמה. חכה. אנחנו מפרקים להבין, הבנה, שכשאתה מפחד למשהו, תבין שאתה מפחד מכך שלא יקרה נגד מה שאתה רוצה. עכשיו כמו שתבין את זה, שלא תגיד, אני מפחד מזה שלא, זה לא מעניין אותי בכלל, אני מפחד שלא יהיה נגד מה שאני רוצה, לא אכפת לי מזה, אכפת לי שלא יהיה נגד מה שאני רוצה. בעצם כל הרגשות שלך נובעות מההתנגדות לרצון. לפי ההתנגדות או ההשלמה. כן. ואם מתבונן? ואם מתבונן האדם אל תוכו, הוא יראה שהוא דווקא כן משוגע שמפחד בלי סיבה. שימו לב, כי קודם כתבתי, הוא לא סתם משוגע שהוא מפחד בלי סיבה. הוא מפחד עם סיבה. הוא מפחד שלא יהיה נגד רצונו. אבל עכשיו אני אומר, אבל אם תתבונן קצת, תראה שאתה כן משוגע שהוא מפחד בלי סיבה. למה? רגע, אלא אם כן. אלא אם כן. יש לאדם את השכל של האחדות, שאז, כאשר הוא בתוך הנפרדות, אז ורק... אז ורק אז הוא מפחד עם סיבה אמיתית, שהיא גם טובה מאוד, באמת. אז זה הטוב מאוד שדיברנו. כן, זאת אומרת, אלא אם כן אתה בשכל של אחדות, שאתה מבין למה יש רע, ואתה מבין למה יש פחד, ואתה בוחר לפחד כי זה טוב מאוד. אבל זה גם כאילו צומחה. כן. נכון. כל מה שבאתי להגיד, שלא כל מי שמפחד הוא משוגע, אלא כל מי שמפחד ולא מבין למה הוא מפחד. אבל יכול להיות שאתה באחדות, ואתה מבין למה אתה מפחד, כי אתה מבין למה יש נפרדות. שאז מה? שאז אתה מפחד כחכם. טוב, זה מקום אחר לגמרי. אז לפחד כחכם זה הבדל בהרגשה. אז זה טוב מאוד. ומבחירה... למה זה, עוד פעם, למה זה טוב ולא טוב מאוד? למה המאוד זה עוד פעם מסכים? תראה, זה לא יכול להיות טוב, כי הטוב כבר היה כאן קודם. כשהכל אחד זה כבר טוב. אתה לא יכול להגיד, עכשיו זה נהיה יותר טוב. כאילו, אתה לא יכול להגיד שלפחד זה טוב, או רע זה טוב. כי המושלם היה כבר קיים כבר קודם. עכשיו אתה יכול להגיד, זה נהיה טוב מאוד. השאלה, כשהכל טוב, מי צריך טוב מאוד? זה הכל טוב, אבל זה שאלה אחרת, יש פרק שלם על הנושא של טוב מאוד, אבל בעיקרון, okay. אם אתה מבין את האחדות, אז אתה מפחד עם סיבה אמיתית. כי על האדם, אבל בן אדם שלא מבין את ה... בן אדם שלא מבין למה יש נפרדות, למה יש רצון, למה יש פחד, למה יש קיום, מי שלא מבין את זה, הוא משוגע שמפחד בלי סיבה. כי על האדם, יאללה, אדם להסתכל אל תוך הפחד, אל תוך הפחד ואל תוך הדבר שמפחיד אותו. ויאללה, אדם לשאול את עצמו, למה אני מפחד ולמה אני רוצה שהמציאות תהיה בצורה... למרות שזו אותה משמעות, אבל... ולמה אני לא רוצה שהמציאות תהיה בצורה כלשהי. יפה, כי הכסילים... כי הכסילים הם מנסים לברוח מהפחד. מרגע, תבנו, בן אדם צריך להסתכל לתוך הפחד, תגיד, למה אני לא רוצה את זה? שזה בעצם לשאול, למה אני רוצה... את זה ולא דבר אחר, בעצם למה יש לי רצון? כן, זאת השאלה בעצם. בעצם מתבוננות פנימית. אם אתה שואל צריך למה אתה לא רוצה, זה שאתה לא רוצה, אתה בעצם רוצה משהו אחר. נכון, למה אני רוצה משהו? זאת השאלה בעצם. למה יש לי רצון? למה יש לך רצון בעצם? כי הכסילים... כי הכסילים הם מנסים לברוח מהפחד שלהם, אבל הפחד ממשיך לרדוף אחריהם, והפחד אי אפשר לברוח. ומהפחד אי אפשר לברוח. והדרך היחידה של האדם לברוח מהפחד ולברוח מעצמו, היא על ידי זה שהאדם בורח אל תוך הפחד ואל תוך עצמו. נכנס לתוך האש. עד שאין אש. אם אתה רוצה לברוח מהפחד, אתה צריך להיכנס פנימה. אין טריק אחר. מה זה אומר? להיכנס. כתוב, הנה, דיינו. תקרא אתה. רגע, תן לו לקרוא. דיינו. דיינו שעל האדם לא להיות כסיל שמפחד בלי להבין את שורש הפחד שלו. אלא על האדם מסתכל לתוך מעמקי הפחד שלו ולנסות להגדיר אופן מדויק את הדבר שממנו הוא מפחד ולהבין למה באמת הוא מפחד ממנו. הבנת מה זה אומר? שאם משהו מפחיד אותך, אתה רוצה לחסל אותו, אתה חייב להסתכל לתוכו. מה בדיוק אני מפחד? למה אני מפחד? מה בדיוק אני מפחד? מפחד בלי זה? מפחד בלי זה? מה בדיוק מפחד אותי? ואיך התבונן? ואיך התבונן האדם לתוך הפחד שלו? תשובה. על ידי זה שאדם שואל את עצמו למה אני מפחד מהדבר הזה. ולמה אני לא רוצה את הדבר הזה? וממה באמת אני מפחד?
ומה באמת אני לא רוצה שיקרה, ולמה אני לא רוצה שדבר ולמה, אחרי. והדגשה, ולמה אני לא רוצה שדבר הזה יקרה, למה, למה? איזה מערכון השמח. אה? בכל זמן? בכל זמן שאין לאדם מושג, למה הוא לא רוצה שהמציאות תהיה בצורה כלשהי, אז הוא מפחד, מכך שהיא תהיה נגד רצונו. שימו לב, שימו לב. כל זמן שאין לאדם מושג, למה הוא לא רוצה שהמציאות תהיה בצורה כלשהי, אז זה צף. אז הוא מפחד מכך שהיא תהיה נגד רצונו. כל זמן שאתה לא מסוגל להסביר, למה אני לא רוצה להיות אבן שידריכו עליי, אתה אומר, אני לא רוצה את זה כי אני אסבול. למה אני אסבול? כי אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה שידריכו עליי. כל זמן שאתה לא מסוגל להסביר למה אתה לא רוצה שידריכו עליך, אתה תפחד מכך שמה ידריכו עליך. אתה יודע, זה מזכיר לי... אבל... תגיד, מה שאתה רוצה? זה מזכיר לי כי... זה מזכיר לי באמת על רחמים ועל כל מיני דברים כאלה שבן אדם בכל דוגמה אומרת שזה קבצנית או משהו כזה, מישהו כזה שנראה לי שחולה סרטן. אנחנו תמיד... אתה לא באמת מרחם עליו, אתה מזדהה איתו, אתה רואה את עצמך במצב הזה, זה כאילו... תקפות שזה יקרה לך. כן. ואף על פי כן, אנחנו צריכים... זה לא עונה לשאלה, אבל למה אתה לא רוצה את זה? לא, לא עונה. אני רואה שהמנגנון... בן אדם מפחד להיות חולה סרטן, כי הוא לא מבין למה הוא לא רוצה להיות חולה סרטן. זה עושה לי רע, אבל למה זה עושה לך? כי אתה לא רוצה את זה, אבל למה אתה לא רוצה את זה? אז זה מסתכל בזה שאתה לא יודע מאיפה הרצון מגיע. נכון. נכון, יפה מאוד. יפה, אנחנו נתקענו. עכשיו לפחות הבנת איפה נתקעת. אתה יודע, לפחות הבנת איפה, מה חוסם אותך, אתה יודע. אתה יודע, אתה מנסה לעשות פעולה מולך, אתה יודע, יש שם משהו שחוסם אותך. אתה יודע לפחות מה חוסם אותך. אוקיי. יש לך גם התחייבות. אם תבין למה אתה רוצה את זה ולא אחרת, לא תפחד. כן. אז מה כתוב? תקרא אותך, וכל זמן. בכל זמן שאין לאדם מושג למה הוא לא רוצה שהמציאות תהיה בצורה כלשהי, אז הוא מפחד. נכון שהיא תהיה נגד רצונו. אבל? אבל מי שמבין למה הוא מפחד, דהיינו. דהיינו שהוא מבין למה יש לו רצון שהמציאות תהיה כך ולא אחרת. דהיינו, הוא בעצם מבין למה הוא רוצה את זה ולא רוצה דבר אחר. שזה בעצם אומר להבין את השורש. מאיפה בא הרצון? כן. חייב, ומי אני? נכון, נכון. הוא לא באמת מפחד בכך שהמציאות תהיה נגד רצונו. ומשום שהוא חווה את הרצון שלו בצורה אחרת, על ידי הבנת שורש הרצון. כן, ברור. עכשיו, זה אמירה, יכול להיות שהיא לא נכונה, כן? אבל יש פה לפחות אמירה, יש פה לפחות מישהו שטוען טענה. יש פה שהיא גם הגיונית, כי אף אחד לא יכול להגיד שהוא באמת יודע מה הוא מפחד. הוא אומר, וואלה, וואלה, באמת אני לא יודע למה אני מפחד, אולי אם אני אדע, אז הנה, אני מתחייב לבן אדם, אם תבין למה אתה רוצה את זה ולא רוצה אחרת, לא תפחד מזה שיהיה נגד רצונך. התחייבות, 100%. 100% הצלחה. מתחייב, תבדוק. אתה יכול להגיד לזור, בא לי להמשיך לסבול, סבבה, אבל סדר. זאת לא שאלה מעניינת פה. אז זאת לא שאלה מעניינת. מה זאת אומרת? שאלה מעניינת, היא באמת, מאיפה מגיע הרצון? אכפת לי אם רוצה... נכון, אני לא אגיד לו, תקשיב, תשאל מאיפה בא הרצון. אני אומר לו, תקשיב, תבדוק למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה. זה הוביל אותו לשאלה רגע, למה אני רוצה? למה אני קיים? למה המציאות קיימת? מה קיים? איך קיים? אחד. מה וכאשר האדם מתבונן מתוך הפחד שלו. רגע, שנייה, ויש פה, בפסקה הקודמת, הוא חווה את הרצון שלו בצורה אחרת. אז יש בספר עוד פרקים שמסבירים איזה צורות שונות יש לחוות את הרצון. כאילו, אתה אומר, אני רוצה משהו. יש כמה צורות שבן אדם יכול לחוות את האני רוצה משהו. אתה יכול לחוות את זה כגוזרים עליי לרצות, אתה יכול לחוות את זה אני רוצה לרצות, אתה יכול לחוות את זה זה רצון שמישהו אחר רוצה, יכול לחוות כל מיני צורות. אז כתוב פה הוא חווה בצורה אחרת, לא כתוב מה הוא חווה. אבל יש פרקים אחרים שמסבירים איזה סוגי חוויות של הרצון יש. נגיד, אתה יכול להיות שאתה רוצה ולא רוצה בו זמנית, יכול להיות מלא דברים. יכול להיות אין סוף וריאציות. אני אומר רק מה שבאתי להגיד, שבמקומות אחרים בספר יש הרחבה, איזה צורות חוויה של הרצון קיימות. זה בתנאי למשל. יש חוויית רצון כזאת, יש חוויית רצון כזאת. זה בתנאי שאתה מבין את האחדות, או בכלל? ככל שאת מבינה יותר, החוויה שלך משתנה. אתה יודע, רבי, יש שאלה. תבין את האחדות, יסדר הכל. למה מתוך
אין סוף וריאציות, אנחנו בוחרים דווקא בווריאציה אחת. זה בעצם השאלה. יפה, כן. לא, זה שאלה למה יש נפרדות בצורה כזאת. אז יש שאלה, למה יש בכלל נפרדות? מה יהיה נפרדות? איך יש נפרדות? אחד. אתה? האם יש נפרדות? האם, מה זה? בוא נגיד שיש. מה זה? אחד. לא, מה זה? איך? קודם כל, מה זה? אחר כך זה מוביל אותך לזה שלא יכול להיות שזה קיים, זאת אומרת, איך זה? אבל זאת אומרת שזה אחד, אז אין שום שאלה. וכאשר האדם מתבונן לתוך הפחד שלו, הוא מגלה ששורש הפחד הוא בכך שיש לאדם רצון. והרצון...